נמצאים כאן היום נציגים של כל הגורמים שחברו יחדיו להצלחת הפרויקט. וכעת יש לנו כאן בפארק גם את נחמה הצביעה וגם את הגברת נחמה ריבלין, ואנחנו מבטיחים לעדכן אותך בכל הקשור להתפתחותה. אשת נשיא המדינה הגברת נחמה ריבלין לשאת דברים. מכובדיי כולם, ובכם ודאי מכירים את משל האריה והצביעה. הצביעה באה לשתות מים ממימי הנהר. בא אריה, כבד הגוף נעמד בעברו השני של הנהר, ושואג על הצביעה: כשאני בסביבה, אני קובע. הצביעה כמובן קיפלה את זנבה. במלחמה על עמק הצבעים, הצבעים ניצחו. הם ניצחו את הנדלן, את דחפורי הקבלנים, את תוכניות הבנייה. הצבעים לא ניצחו לבד. לצידם עמדו לוחמים אמיתיים למען הסביבה, שאוהבים את הטבע, את בעלי החיים ואת ירושלים. בלב ירושלים הסואנת, עמק הצבעים, פארק טבע עירוני, ראשון מסוגו בישראל. הוא אחד ההישגים הגדולים שלנו, תושבי העיר ירושלים, תושבי האזור, למען דייריו של עמק הצבעים. הצמחים, המכרסמים, הציפורים, אפילו החרקים, הזוחלים והיונקים, ביניהם כמובן עדר הצבעים. הפארק, שמורת טבע בתוך מרחב עירוני, הוא ניצחון הטבע, ניצחונו של הצבי קל הרגליים, אחד מסמליה של ארץ ישראל. נסיים בקטע מאחד משירי הילדים הישראלים היפים שנכתבו כאן, שירה של לאה גולדברג: מה חולמות האיילות בלילות? הן חולמות כי הפילות הגדולות שיחקו איתן בג'ולים וגולות, ובחול וכל זכו האיילות. כאן בפארק הצבעים לא רק הצבעים זכו בכל, אנחנו כולנו זכים. היו ברוכים. ובעיקר הרבה ילדי בתי ספר נתנו חלק פעיל גם במאבק וגם בשמירה על העמק הזה. רק שישאר עמק כמו שזה היה. מזל טוב, חג שמח לכולם. רעיית נשיא המדינה, הגברת הראשונה, הגברת נחמה ריבלין, אמיר בלבן ומנהל המקום הנפלא הזה. מגוון רחב של ירושלמים. עמק הצבעים עמוק בתוך הנשמה שלנו. אנחנו מבינים היטב כמה חשוב העמק הזה. מזל טוב ירושלים. אוויר הרים חזק.